מה אתה אומר? כן, פרק הקונה, עמוד ט"ז, עמוד ב'. אל תעזרו לרב, זה לא יפה. סליחה, מיכאל. כולם רואים למעלה לא אם אמרת? לא אם אמרת. לא אם אמרת, לשומר חינם, שכן משלם תשלומי כסף. אמרת שומר שכר. מישהו יכול להסביר לי? לא. אבל שגם אני לא. מיכאל, הרב... קבל איזה נודניקים יש פה. לא, אתה לא אמרת, לא! לא! גם אתה לא. יבוא הרב יהושע בניאל! בניאל! נו, דוד, מי רושם? תרשום אותך. למי השם? יאללה, מי מוציא בבקשה ספר? בקשות אישיות. ירי להוציא בבקשה ספר. גיל, למה אתה לא מוציא ספר? בקשות אישיות, לא בקשות אישיות. דבר למה אתה מחייב, תוציא את הספר. הרב, אני אזכור לו את ה... הרב, בואי יהיה בריכה, אני יודעת המוציא. בבקשה להוציא לחברות. למה אתה לא שואל הפעם? תגיד. לא צריך. הרב, מה עם עליי? הרב, מה עם עליי? הרב יוסי, מה עם ההצעות? הרב יוסי? לא בהצעות, הרב. הכל יהיה? אבל לאט לאט. משה תביא לי משקפיים, משה תביא לי משקפיים. זה באמת מדהים. משה תביא לי. סימון. בוא'נה, תסביר את הפלאפון שלך על המספר. שים את הכיס לא, קדימה. זה המספר. הרב יוסי, מה נשמע? תגיד הכל כבר. לא צריך, נו, הלאה. הלאה. לחשב. הרב יוסי, מה נשמע? תרגיש בבית. יוסי, מה עם עליי? על האש יהיה על האש. די יאללה, הרב. די יאללה. סגרנו עם הרב קובר. הרב קובר, מה שהרב קובר החליט, זה מה שנעשה. סגרנו את היום רביעי. יום רביעי, אז יום רביעי יהיה על האש. אין לך הורים ביום רביעי? יאללה. לא, אין הורים. אתמול באו אליי הורים. קיצור, הם רוצים להביא את הבן שלהם. הבן שלהם בא מנתניה. ככה כולם משכמאי. איך קוראים לו? מיכאל, אתה? מי עוד? מיכאל, אתה היית מוצא? אני לא נמצא. זה שמואל. ירין, יאללה לך. שמואל. זהו, אף אחד לא. שמואל. אלי לאופר. לא, אנחנו נעמוד פה. איזה שיעור? en cadonero, en barquero, mucho cadonero, mi camoidero, de barquero, lelero, lelero,
אנחנו רוצים לקבל בברכה את מורנו ראש הישיבה, הרב ריסטר פריי. ימים על ימי מלך תוציא מאותם כמו דור ודור, ימים על ימי מלך. לא, חכה, אבל נו, בן אדם. תגיד לך לסרט. בן אדם. ילדים, לא להפריע בבקשה. אז אני עובר לכיתה שלהם. בן אדם לעמל יולד. כמה לא 200 שקל הרב? מה לא 200 שקל? כולם יקבלו את מה שמגיע להם. אנחנו בישיבת ידידיה דואגים שכולם יהיו מאושרים. כולל הרב קובר שירה. אנחנו לא גיס חמישי. יש לך ציצית? הרב מה עם האקסבוקס? אתה לא מתגאה בציציות שלך, מתגאה כיהודי, תוציא אותם בחוץ. תעמוד בהלם, תעמוד בהלם. קשה נפל. זה לא כפה, זה לא כפה. תראי את זה עכשיו. הרב, בבקשה, למה? בבקשה, למה? תעלה להם עכשיו. הרב, בבקשה, תחזיר לי, אני לא אביא את זה יותר. אני באמצע הדרשה, זה ככה מתנהג? תן לי שאני מדבר אליך. מה, אפשר להיכנס למורה מה? לא, טוב! חלק! תראו את המסתה. אז מורה גאון ניסר. שיקנו אברקומבי כמו נעוריי. לא שתיים מקומתים. שטרים מקומותים. למה הוא מנוח ממנו? אבי, לא צריך להרגיש. מאיפה יש הרב כל כך הרבה כסף? מאיפה? פעם הרב יגלה לנו מאיפה כל הכסף. אם תבינו אותי, אני נוסע הרבה לחוץ לארץ להשיג תרומות. אני דופק בדלתות ומקבץ נדבות. עומד ברמזורים. זה שאתם צוחקים עליי פה ולא מכובד. אז אם אתם עזוב, אני לא נפגע מזה, למה אני עושה את זה לשם השם. שמיים? מוריי ורבותיי. אז כמו שהרב קובר הזכיר, פרק הכונס, אז מישהו יכול לשאול אותי שאלה על פרק הכונס, תקבל 20 שקל. הרב, אם אסרה לרועי, שומר שכר שהוא פטור בעונש, ואיך היה בגניבה ואבדה, אז למה שואל? חייב פטור בגניבה ואבדה, אז אמרנו שהיא חייב. אתה לא מתבייש לשאול אותי שאלה כזאת פשוטה? אתה אמרת שאלה, לא אמרת את זה. מי צריך מפרשים, תוספות, רמב"ם, אורי, אור הגור. הרב, מה זה תקנת תקנת נגזל? אצלנו אברכים מפונביץ, מממנים אותם כולה ללמוד 45 דקות חוץ מיום שלישי.
וכל בחור שמשתתף יקבל 10 שקל בלי אגרה, לקנות בקיוסק. אבל זה לא